חיות אדם, אנחנו לא חיות אדם. הם לא בני אדם, אין תרבות. אנחנו מנומסים, ביישנים, גומלי חסדים. מישהו עלה באוטובוס והתחיל לצעוק עלינו, לאיים עלינו, שרוצה להרוג אותנו. לא בוטח בהם. בערבים. בטוח, אף אחד לא בטוח מה שקורה במדינה. דואג לילדים שלי. בגלל המצב הביטחוני עכשיו, לא מרגיש בביטחה. אני לא נראה כמו טרוריסט, לא נראה כמו כלום, אני פשוט ערבי, נראה כמו ערבי. פעם אחת אני נכנסתי ואני והאישה שלי, והאישה שלי דתיה. ראו את האישה שלי, ישר חיפושים, לא יודע מה. אני לא אקח את הילדים שלי היום וילך איתם לטייל, שאני פוחדת שחד וחלילה, לא יקום. אחד מטורף כמו שיש, ויפגע לי בילדים. גם ראינו מה שקרה בכפר קנה. בזמן האחרון זו תחושה מפחידה, לראות בן אדם חף מפשע, אחרי שהוא מסתובב, הוא נותן לו בגב שלו ויורים בו ויורגים אותו. אתה רואה פה משטרה ברחוב, תוציא את הראש שלך. תוכל כתעמוד שעה, תעשה בדיקה. שוטר בשבילי זה לא ממלא תפקידו, הוא כל הזמן נגדי. כל הטענה שלהם ישר באה, כאילו ערבי זה טרור, צריך להרוג אותו. אנחנו חיים במציאות של טרור. במצב הזה אני לא מרגיש נוח ולא מרגיש ביטחון. תחבורה ציבורית אני לא נוסע. ראיתי איזה בחורה גם כן באוטובוס, גם כן התעללו בה והתחילו לקלל אותה בגלל שהיא ערבייה, מוסלמית, מהליבוש שלה. מה ההרגשה הזאת? קשה מאוד. לא כל הערבים רעים ולא כל היהודים טובים. עכשיו תופעה כזאת שהרבה ערבים פה קונים דירות, מזכירים דירות בתוך השכונות היהודיות, ואין ביטחון כמו שהיה פעם. איפה הדמוקרטיה שמדברים על מדינה דמוקרטית? מה זה יהיה כאילו מדינה רק של יהודים? זה שכנים שלנו שחיינו אותם ביחד, שגדלנו אותם ביחד, פתאום צעירים שמים שלטים מוות לערבים. שלא היו פה. אני לא רוצה להרגיש במצב אי נעימות. גם אם אני מרגיש מאוים, אני מדבר ערבית. מקום עבודה, ברחוב, במכונית. למרות שבהמון מקומות זה כן די מאיים. אני בדרך כלל לא מדבר ערבית במגרשים, כי זה הוראה מקום העבודה שלי. אם באמת אני כבר לא מצפה כלום. החברה הישראלית הולכת לכיוון הימין. אפילו גם לשני צדדים זה לא טוב. לא קשור מי הם, ערבים או יהודים. בשבילי בן אדם או בן אדם, זה לא משנה. שישימו את הגזענות בצד. שיתנו לנו לחיות בשקט. שיהיה מקום בשבילי, משהו שאני ארגיש בו שייכות.